נזכה בפרשות מחוברות, מתות, מסעה. יש שנים נפרדות, יש שנים מחוברות. יום חמישי, הילולת רשי הקדוש. פרשן דאטה, זה שפירש כל התורה כולה. יום שישי, הילולה של אהרון הכהן. האדם היחיד בעולם שנכתב בתורה תאריך הפטירה שלו. האדם היחיד בעולם שנכתב תאריך הפטירה שלו בתורה. שנת ה-40, באחד לחודש החמישי, שנת ה-40 יוצאת בני ישראל מארץ מצרים. ידוע בחסידות שכל השבוע שסביבו תילולה של הצדיק מתפשטת הערה מהנשמה שלו. עיקר המידה של אהרון הכהן הייתה מידת השלום. אז המידה הזאת של השלום היא נחקקה בכל מי שממשיך את הדרך של אהרון הכהן. ומי לא צריך לשלום? אבל כאן אומר לכם סוד גדול. סוד מאוד מאוד גדול. מה זה מידת השלום? מה השורש של מידת השלום? אתם יודעים מה השורש של מידת השלום? אני אבוא הפוך. למה אין לאנשים שלום? כשאני אומר שלום, אני מתכוון, איך אפשר לחיות בבית 40 שנה ואין מחלוקת? אין ויכוח. אתם מכירים דבר כזה? אני מכיר. מכיר. יכול להצביע לא מעט בתים שברוך השם ככה זה. יכול להיות שלא חושבים אותו דבר, אבל לא צריכים לבוא לידי ויכוח. שומעים, מדברים בכבוד, ומיד מגיעים להבנה נכונה. הכל תלוי אם אדם בן תורה. בן תורה זה לא תחפושת. בן תורה זה כשמו כן הוא. בן של התורה. התורה זה אמא שלו. איך אדם רגיש לאמא שלו? איך אדם ירגיש לאבא שלו? איך אדם צריך להרגיש את התורה הקדושה? כמו אדם רגיש לאמא שלו, ככה צריך להרגיש את התורה הקדושה בתוכו. ככה צריך להרגיש את התורה הקדושה בתוכו. כשאדם מרגיש ככה את התורה הקדושה, השתבח שמו לעד. הוא אף פעם לא יעשה טעות. הלב שלו יהיה שמח. כי הוא ירגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך המעיים שלו. זה דוד המלך אמר, ותורתך בתוך מעיי. בתוך המעיים. מה השורש של השלם? של השלום? שאדם שלם עם עצמו. כל בני אדם, לא רוב, כל הבני אדם שהם חיים במחלוקת, פעם זה האישה, פעם זה הילד הזה, פעם זה החבר, פעם זה השותף, פעם זה שכן, פעם זה פלוני, אלמוני, פלבוני, המחלוקת מתחילה בפנים. היא נגמרת גם בתגובות. השורש שלה זה בתוך האדם. כשאדם בלב שלו שלם, הכל שלם. כשאדם בלב שלו לא שלם, כשאדם שלם עם עצמו, שלב שתיים, הוא יהיה שלם עם הסביבה הקרובה. בואו אני אגיד לכם למה הדבר דומה. יש לי כאן עיגול אחד קטן. מקיף את העיגול הזה, עוד עיגול. מקיף אותו עוד עיגול, מקיף אותו עוד עיגול, כמה עיגולים. העיגול הפנימי, הנקודה זה האדם עצמו. העיגול הכי צמוד, הטבעת שחובקת, זה אשתו של אדם, הוא ואשתו זה אחד. אחר כך, לילדים היקרים האהובים, משפחה קרובה. אחר כך, חברים קרובים. אחר כך, סביבה, אחר כך, שאר העולם.
חמש, שש עיגולים. מתי נוצר קונפליקט? שאתה משנה סדרה עדיפויות. אם האישה היא מרכז הלב של העיגול, פתאום היא זזה להיות עדיפות שנייה או שלישית. זה רעידת אדמה. זה רעידת אדמה. יש מבצע בעבודה. חשוב להתאמץ? כן, בטח. השאלה באיזה מחיר? באיזה מחיר? מה המחיר של המאמץ? לפעמים זה מערך רוחני שהאישה עצמו נרתמת לזה. זה זיכוי הרבים, זה ככה, היא אומרת לך, זה זכות לנו להיות שותפים לזיכוי הרבים. אז היא מקריבה מעצמה למען זיכוי הרבים. זה שליחות, זה אידיאל. זה שליחות רוחנית חשובה מאוד. זה שליחות מאוד מאוד חשובה. זה שליחות הכי חשובה. אבל אני נותן דוגמה. יצא לי ללוות לא מעט אנשי הוראה. מורים, רבנים, תלמוד התורה, מורים בתי ספר, מורות, גננות, דרך התכתבויות ששואלים, שואלות. ונוכחתי לראות שרוב ככל הבעיות של כולם, רוב ככל הבעיות של כולם, בהרבה הרבה תיקים קשים, שראיתי שנוכחתי לראות את זה, לאו דווקא אצל אנשי הוראה, אבל הרבה ראיתי אצל אנשי הוראה את זה, שהם באים בשליחות, וזו שליחות מאוד חשובה לכיתה, וזה באמת שליחות מאוד מאוד חשובה, וחסרים היום מחנכים ומחנכות, שבאים לעבודה כשליחות, באידיאל, יותר באים לפרנסה מאשר לשליחות, וחסרים אלו שבאים לשליחות, אבל גם ראית דווקא באלו שבאים לשליחות, שלא מעט, הם נכנסים לתסבוכות נפשיות קשות מאוד. ובסייעתא דשמיא התפללתי לקדוש ברוך הוא שיאיר את העיניים, למה קורה להם ככה? והשם העיר לי, נקודה מדהימה, שהם מאבדים את המקום. יש תלמיד שמתקשה בבעיה כזו ואחרת. הם לוקחים את הבעיה האישית ברמות מאוד גבוהות. אז יכול להיות שזה קצת תועלת לתלמיד. לאורך הזמן זה, אני אומר בכוונה קצת, כי זה תועלת עם גיבנת. זה פותר את הבעיה לרגע לתלמיד, אבל זה גם יוצר לתלמיד תלות וגיבנת במחנך או המחנכת. אבל המחנך נכנס לתסבכות. כי גם שהוא בבית, הוא לא בבית. כי המוח עם התלמיד. והמחנכת הזאת לצורך העניין, שבעלה צריך אותה, המוח לא פנוי. הנפש לא פנויה. המחנך אשתו צריכה אותו, אבל הוא לא פנוי. כאילו הגוף כאן, הנפש לא כאן. שורש, רוב הנפילות של בני אדם, זה הניתוק בין המחשבה למעשים. אדם שרוצה להצליח, זה אימון של החיים של האדם. זה לא דבר פשוט, אל תחשבו לכם, בפרט לא בדור שלנו. לחבר את המחשבה, הדיבור והמעשים. זה פרויקט גדול מאוד. גדול וחשוב מאוד. לא רק גדול, הכי גדול והכי חשוב. זה פרויקט ממש חשוב. לחבר את המחשבה, הדיבור והמעשים. אתה נמצא במקום, תשקיט את המוח, תשתיק את כל המערכות שלך. תהיה מורכז רק במה שאתה. וזה שורש הברכה של האדם בחיים. אומר רבה עטרת ראשנו, זה גם נקודה מהפרשה, אלה מסעי בני ישראל. בתורה מפרטת לנו 42 מסעות. כל המסעות האלו, כולם היו על פי השם. התורה אומרת לנו, פתאום רואים את הענן יורד, כמו מטוס נוחת, יודעים זהו. כולם עוצרים את החמורים שלהם, את הגמלים, מתחילים לפרוק את הציוד, מתחילים להתמקם, לפתוח אוהלים, לתקוע את ידות.
פעם יושבים יום אחד שלם, פעם יושבים שבוע, פעם חודש, פעם 38 שנה. 38 שנה באותו מקום. מה הסימן שלהם לנסוע או להמשיך? לנסוע, להמשיך או לנוח? לפי הענן. נעל הענן מעל משכן העדות. נעל הענן, יאללה. כולם מתארגנים, איפה להם חצי שעה להתמקם. והם היו מאורגנים, מסודרים מאוד מאוד מאוד. ממש מסודרים, כל שבט, משפחות, למצא. ממש כמו פירמידה. מלמעלה למטה, מדורג להפליא. סדר שאין כמו בעולם. סדר, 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 מופתי, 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 היה שם. זה נפלא מאוד. והכל היה על פי השם. אז הביא אבא עטרת ראשנו, משם הרב הקדוש רבי אפרים משה מסידליקוב, הוא היה נכד של אדוננו רבי ישראל בעל שם טוב. חיבר ספר דגל מחנה אפרים. היה חסידה קדישה ממש. אז הוא כתב בספר שלו, שהוא קיבל מזקנו הקדוש מבעל שם טוב הקדוש, שכל המסעות האלו הם רמז לכל אדם מיום שהוא נולד עד יום שמתבקש לישיבה של מעלה אחרי 120 שנה. כלומר, בממבט מסעות האלו הקדוש ברוך הוא רמז את כל המצב של כל אחד, כל המסעות וכל האתנחתות שיעבו עליו כל ימי חייו. כלומר, הכל כבר נקבע מראש. כבר נקבע מראש. סדר המסעות של האדם. ויסעו ויחנו. ויסעו ויחנו. יש תקופות בחיים, הכל זורם, נוסע, סע, תן גז. יש תקופות, השליחות לעצור. יש פעמים השליחות להתקדם. פעמים השליחות זה לעצור, להמתין. להפעיל שיקול דעת נוסף. סך המסעות האלו, להביא את האדם לשלמות התיקון שלו בעולם הזה. על זה היה אומר רבה עטרת ראשנו הרב יורם מיכאל עליו השלום. אומר התנא הקדוש במסכת אבות, דע מאין באת. מאין באת? אולי אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין מחשבון, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז אומר הרב, דע מאין באת. התנא אומר, מה זה מאין באת? מאיפה באת? אומר, מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך? במקום האפר עם מוות עולה. לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אומר רבי עטרת ראשנו רבי יורם מיכאל, משם רבותינו בעלי החסידות, זכותם מגן עלינו. דע מאין באת? אתה יודע מאיפה? מאין סוף ברוך הוא השתבח שמו לעז. ולאן אתה הולך? אל האין סוף ברוך הוא. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני אין סוף ברוך הוא. כלומר, באת מהשם יתברך, ואתה צועד להשם יתברך, ואתה מתקדם כל יום להשם יתברך. אז זה היה רומז, אנחנו אומרים, צבא השמיים לך משתחווים. זה על מי נאמר? השמש. השמש, תראה כמה היא מהירה יפה לעולם. שמש צדקה ומרפא בכנפיה. כל הרפואות הקדוש ברוך הוא נתן בתוך השמש. הזכרנו שובה שעבר, בשיעור בערד, שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו מתנה גדולה. אבן אחת, יהלום מאוד מאוד יקר. ליהלום הזה הייתה סגולה עצומה. מה הסגולה של היהלום הזה? מה היה הסגולה של היהלום הזה? הסגולה של היהלום הזה היה שכל מי שיראה אותו מבריא מיד מכל החולאים שבעולם. היהלום הזה תלוי
בחזה של אברהם אבינו, כל אחד בא, מסתכל עליו שנייה, מבריא. כל חולי גוף, נפש, בר מינן, רוח, איזה בעיה יהיה לו, דקה מסתכל ביהלום של אברהם אבינו, זהו. כשנפטר אברהם אבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, איפה אני שם את היהלום הזה? מי ראוי בכל כדור הארץ להחזיק אותו? ואני אקח אותו. שם אותו בתוך גלגל חמה. בתוך השמש שם אותו. שמש צדקה ומרפא בכנפיה. מה הסוד של השמש? למה יש בו כל הרפואות? אומר רבה עטרת ראשון הרב יורם מיכאל עליו השלום. מצווה השמיים לך משתחווים. מהרגע שהיא זורחת בבוקר, היא משתחווה להשם. היא מתקדמת. היא מתקדמת. היא אף פעם לא עומדת במקום. היא תמיד מתקדמת, ותמיד הראש שלה כפוף, ותמיד היא משתחווה להשם יתברך. יום, גם לילה פה, היא לא ישנה. היא עובדת בצד השני. היא כל הזמן בתנועה של השתחווה, הוא כל הזמן משתחווה לשם, לקדוש ברוך הוא. בצער המאורות. מתקדמת עוד צעד, אומר ככה האדם. כל יום שעובר על אדם, מתקדם עוד צעד לקראת המפגש שלו מול השם יתברך. והנה, אמרו בגמרא הקדושה מסכת שבת, בשעה שאדם נכנס לדין לפני השם יתברך, שואלים אותו, נשאת ונתת באמונה? קבעת עדים לתורה? פלפלת בחוכמה? ציפית לישועה? זה 5, 6, 7 שאלות שואלים אותו. אמרו רבותינו, הבאנו את זה בחלב הארץ, בכמה מקומות. תשימו לב. יש תלמיד אחד, עושה פסיכומטרי. צריך לעבור מבחן, פסיכומטרי, אני רוצה להתקבל לאיזה לימודים, לאיזה משהו, אומרים לי, אי אפשר להתקבל, אם לא תעבור פסיכומטרי. אז עכשיו שנה שלמה לימודים רק, הכשרה להתקבל ללימודים. מכירים? צריך להביא 700 נקודות. בא אליו אחד אמר לו, תשמע מותק, אני מחבר את הפסיכומטרי. הפסיכומטרי ההוא, אני כותב אותו. אני מעכשיו אתן לך את השאלות של המבחן. אתה מבטיח לי, זה השאלות? מדויק. העתקה ממך אני אעשה העתק, וזה המבחן שיצא עוד שנה לכל התלמידים. מה אתה אומר, פריבילגיה טובה או לא? בטח. יישב 3 ימים, ילמד טוב, אחרי 3 ימים יעבור בהצלחה. אולי יביא 700, יביא 1,000 נקודות. יותר טוב מזה לא יכול להיות. למה? קיבל רצפט כל השאלות. שנה שלמה של לימוד יכול לשחק, לקשקש, לעבור איך שהוא רוצה, למה? אם כל התכלית זה הפסיכומטרי, הנה יש לו כל השאלות, נגמר. הוא יעבור את זה בהצלחה. אדם בא לעולם 70-80 שנה, אומרים לו, תשמע, יש מלאך, הגמרא אומרת, שממונה על ההיריון. למלאך הזה קוראים לילה. מלאך ממונה על ההיריון, לילה שמו. הוא התפקיד שלו לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, שואל אותו, ריבונו של העולם, מה יהיה על האדם הזה? יהיה זכר או נקבה, חכם או טיפש, עשיר או עני, גיבור או חלש, כל מה שיקרה איתו שואל וקדוש ברוך הוא קובע. דבר אחד, השם לא עונה לו, צדיק או רשע, זה בחירה. הוא רוצה להיות צדיק, יהיה צדיק. הוא רוצה להיות רשע, יהיה רשע, זה בחירה. בבחירה השם לא מתערב. מאמינים בשכר לצדיקים ומשהו אחר לרשעים. אבל זה בחירה. הכל בידי שמיים חוץ, יראת שמיים. יראת שמיים זה לא בידי שמיים. זה עבודה אישית, זה אתגר אישי של כל אחד. אחרי שהקדוש ברוך הוא קבע כמה יחיה האדם,
נכנס המלאך הזה לאוצר הנשמות, וחורז מספר החלקים של נשמות, חלקיקים, כמו מספר החיים. למשל, אם צריך לראות נגיד 40,000 יום, 40,000 יום זה בערך בסביבות 120 שנה, לפי מספר הים יש מספר מדויק, פה אנחנו מדברים בשנים, פלוני חי 85 שנה וחצי, אלמוני חי 103 שנים, זה 117 שנים, שם מדברים בימים, פלוני חי 38,000 יום, זה חי 41,000 יום, מדברים בימים, את מספר ימיך המלא, לא שנותיך, ימיך, כל יום יש לו משקל, כל יום יש לו תיעוד גדול מאוד. מספר ימיך המלא. והוא חורז כל מספר הנשמות, חלקים האלו, בצרור אחד גדול. כמו צרור מפתחות, הבעת אחת, יש לה הרבה מפתחות. ככה הוא חורז את זה. אחרי שהוא חורז את זה, עושה לו איזה סיבוב שמה, מראה לו שתי קצוות. מראה לו כל מיני מקומות מופלאים בגן עדן, מראה לו דמויות של צדיקים באיזה מדרגות נשגבות מאוד מאוד הגיעו אחרי הפטירה, שהוא משתומם מהמראות אלוקים שהוא רואה. אמרו לו, מה זה? אמרו, אז גם נשמות כמוך שירדו למטה ושמחו את הקדוש ברוך הוא, התאמצו בצניעות, במצוות השם, באהבה רבה, דקדקו ביראת שמיים. טוב, אחר כך לוקח אותו לגיהנום. הוא לא נכווה שמה, הוא רק עושה לו סיבוב, מראה לו מראות זוועה. אמרו לו, מה זה? כמו זה נשמות כמוהו, שעשו טעויות וציירו את הקדוש ברוך הוא, ציירו בני אדם מרמינן. טוב. מתוך זה בעל כורחך אתה נוצר, בעל כורחך אתה נברא. הוא לוקח אותו, שם אותו בבית אלימו. ואז משביע אותו, אמר בונה, תהי צדיק ואל תהי רשע. משביע אותו, שיהיה צדיק, שלא יהיה רשע. אחרי שהשביע אותו, מסתלק המלאך של ההיריון, יורד מלאך אחר. מלאך השני מלמד לא כל התורה כולה. 26 חלקים. מנה אותם חסיד הקדוש רבי יצחק אלפייה. הוא זה שסידר את עני דיבור. קונטרס יחיאלי. כתב כמה דברים נפלאים מאוד. חסידה קדישה ממש. זכות להגן עלינו. כמו תורה, נביאים, כתובים, משנה, מדרש, גמרא בבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, טור, רמב"ם, זוהר הקדוש, שמונה שערים של כתבי ארי, עץ חיים, ככה הסדר של כמה דברים חשובים. לא יודע. ואז, מפה לשם, מלמד לא כל חלקי התורה. הוא גומר ללמד אותו, סמוך ללידה, מסתלק המלאך שלימד, המגיד שיעור הזה מסתלק, וחוזר המלאך הראשון של ההיריון. אמר לו, תכירני? אתה זוכר אותי? אמר לו, כן. אתה הבאת אותי לפני 8 חודשים לכאן? אמר לו, נכון. אתה זוכר את השבועה שהשבעתי אותך? תקיעת כף? תצדיק קיבלתי רשע, אמר לו, כן. אתה לא תקיעת כף, אמר, תזכור את השבועה, אה? תצדיק אל תהיה רשע, יאללה. זה פליק אחד קטן, משחרר אותו. יוצא לאוויר העולם, מאיזה עולם של השגה. אומר, אין תקופה יפה לאדם יותר מתקופת הרחם עמו. כמה צפו וחנוק, שם התקופה שהוא צופה מביט מסוף העולם והצופו. הוא רואה כמו נבואה, מסוף העולם והצופו, לא, לא מוגבל כלום. דרגה מאוד גבוהה. יוצא לפה, הסתום נפתח, הפתוח נסתם. העיניים שהיו סתומות, נפתחות. הפה שהיה סתום, נפתח. הטבור שהיה פתוח, נסתם. וכן הלאה. עובר 80, 90, 100 שנים, 120 שנה, מגיע את פקודתו של האדם. רגע לפני הפטירה חוזר המלאך עוד פעם. כי לא יראי אדם וחי, בחייהם אינם רואים אותי. אבל בעת הפטירה שלהם יכולים לראות.
מה נשמע פלוני? אתה קירני? אתה זוכר אותי? כן, כן, כן. אתה לפני 100 שנים הבאת אותי. נכון, בוא נבדוק. אתה זוכר את השבועה? בוא נבדוק את השבועה. יוצא שכל יום בימי החיים אדם מתקדם למה? לפגישה הזאת. עכשיו, כמו אותו נבחן של פסיכומטרי, אם אומרים לו, שמה, זה השאלות של המבחן. כלומר, זה העבודה שלך השנה הזאת. אומרים לנשמה, לפני שהיא יורדת לעולם הזה, שמי, את יורדת לעולם הזה 70, 80, 100, 120 שנים. אולי יותר. אבל אחר כך יש לך מבחן, דין וחשבון. והשאלות שתשאלי במבחן, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז'. א', נסעת ונתת באמונה, ב', קבעת עיתים לתורה, ציפית על ישועה, פלפלת בחוכמה, וכן על זה הדרך. אם אדם מבין את זה, כלומר, עיקר הסיבה שהוא בא לעולם הזה זה בשביל המבחן. בנוק שבעולם, כשאדם נכנס למבחן, הוא לא יודע מה השאלות. פה אמרו לך מה השאלות. כלומר, נותנים לך 70-80 שנה להתכונן. וזו הסיבה למה שמצריך את אדם למילה פרנסה. לא היה שום בעיה, יש לך אדם מגן עדן הכל. למה שמצריך את האדם למציאות של לצאת לעבוד, להתערבב בין הבריאות, לקנות ולמכור, או אם הוא שכיר, כדי לראות כמה אדם ישר. אתה מדווח שעות נכונות למעביד, או פה ושם ככה מעגל כמה פינות, כמו לא נורא, זה גם שכר פירחה, גם פי שיקול דעתך, או אתה ישר. יש הרבה מצבים שאתה יכול להרוויח מהצד, אבל זה לא ישר. יש הרבה מצבים שגם אף אחד בעולם לא ידע, אבל השם יודע. אתה לא רואה, ועין של מעלה רואה. ולכן באה התורה, אומר רבה יותר טוב שם פרשת מסעי, מלמדת אותנו על דרך המסע של החיים. מסע אל הנצח, אל התכלית. כל מה שאדם כאן זה כדי להגיע עד השם יתברך. אומרת הגמרא הקדושה, העולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא. העולם הזה פרוזדור. העולם הזה דומה לערב שבת. עולם הבא דומה לשבת. אשר עם ישראל, נשות ישראל צדקניות, מיום ראשון חושבות על שבת. לא מיום ראשון, אתה מדויק מההבדלה, הם כבר חושבות על שבת הבאה. איפה הכביסות? שהיא מוכן לשבת. הגיוץ? מוכן לשבת. קניות? היא כבר מדברת לך עם מימוץ השבת, מה נבשל בשבת הבאה? כבר מעכשיו בתוכניות, כבר בקניות, כבר בסדר. להשרים כל השבוע רצות על זה. בשביל זה מגיע השבת, אתה יכול בן פרוטסיף כל השבת 25 שעות רק ללעוס. והכל בשפע גדול, ואחר כך, אחרי השבת, כאילו עוד אומרים לך, תראה מה זה, לא אכלו כלום השבת. כל אחד כמעט עפו לו שתי כפתורים, ואומר לך, לא אכלו כלום. נקרא, שרתה ברכה. למה עושות מכל הלב? אבל חלילה מה קורה בית, אישה רשלנית. והמעל עוד יותר, היא רשלנית והוא רחפן, אז זה שילוב טוב, שילוב מוצלח. נוחתים יום שישי ככה אחרי צהריים עד שמעכלים, נכנס שבת, מה יאכלו קירות? מה יאכלו מזרונים? אז מי שתארח מערב שבת, יאכל בשבת. ומי שלא תרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? העולם הזה נקרא ערב שבת. העולם הבא נקרא שבת. רחמן יזכנו לעולם שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אז מי שהכין את עצמו בעולם הזה שנקרא ערב שבת, שם יהיה שמח. מי שלא הכין את עצמו, מה יתקיים שם? מה יאכל בשבת?
וזה דבר מבהיל מאוד. העולם הזה דומה ליבשה. ביבשה אפשר לזרוע, אפשר לחרוש, לקצור, למכור, להתפרנס, לגדול, להתעשר, להתפתח, להתרחב. יש הרבה כוח לעבודה בעולם הזה. בים אין הרבה אפשרות. אז העולם הזה דומה ליבשה. עולם הבא דומה לים. אדם יודע שהוא צריך לצאת למסע שאיזה שנתיים בים. לפלגה ארוכה, צריך להתכונן. תצא לשבוע, שבועיים, תיקח אוכל, תיקח מזוודה, תיקח שימורים, תיקח כמה קפואים. תצא לכמה שנים ותצא חומרי גלם. זה חומרי גלם, הרבה הרבה הרבה, כדי להתקיים. להבדיל ככה זה. כל מה שאדם יהנה בעולם הבא, שם אין צדקות. פה בעולם הזה יש צדקה וחסד. כאן יש צדקה שם, כמי שעושה בתוך שלו. כמו אדם עושה בבית שלו, ככה שמה. ככה שמה. אין משחקים. כתוב בארי הקדוש בשער הליקוטים. פרשת בשלח ואמר הנשמה. כשאדם מגיע הזמן שלו להיפטר לבית עולמו, אז נוסע. תכף שנפרד את הנשמה מהגוף, מלבישים אותה בגוף רוחני. הגוף רוחני שהדיוקן שלו בדיוק כמו הדיוקן של הגוף הגשמי. תשים זה ליד זה, לא תראה הבדל. כמו שכפול. שכפול מדויק יותר ממדויק. אז למה צריך לגוף הרוחני? כי הגוף הגשמי לא יכול להתקיים. הגוף הגשמי לא עמיד מול הצער של העונש ולא מול הנעת השכר. כמו שתיקח כוס כזו חד פעמי קרטון, שים אותה בתוך מדורה של אש. היא לא יכולה להחזיק מעמד. שתי שניות היא תיעלם. למה? כי לא עמידה באש. אבל קח כוס מזכוכית, אורח הרסין האבות האלו שכתוב עליהם לאמא באהבה, שים אותה אפילו בתוך הכבשן, היא רק תצא חזקה יותר, לא? לא, למה? כי עמידה באש. היא חסונה. זה לא חסין, זה כלום. להבדיל הגוף הגשמי, הוא לא עמיד באש, הוא לא עמיד בחום, הוא לא עמיד בענת השכר. הוא יתכמת שנייה אחת, לא ישאר בו כלום. ולכן זקוקים לגוף הרוחני הזה. וכמו שהגוף הגשמי כאן, זקוק לאכילה ושתייה, ולמלבושים, גם הגוף הרוחני זקוק לאכילה ושתייה ושינה מלבושים. אלא מה? אכילה ושתייה כאן, שם זה מתורגם על לימוד תורה. כמו שכאן עיקר קיום הגוף זה באכילה ושתייה, זה המזון שמקיים את האדם. שם המזון שיקיים את הגוף הרוחני זה לימוד תורה. מוסיף רבנו ארי בשער המצוות, בא ללמד שילמדו לאדם רק מה שהוא למד בעולם הזה. מה שלא למד, לא יפתחו לו. מה שהוא למד כאן, יפתחו לו מלמעלה. מה שלא, מבוי סתום. לכן אסור שיעבור יום בלי תורה. ובלי קשר לעמלי תורה. לכן אשרי אדם שכל הזמן שותף בזיכוי הרבים. להיות מחובר כל הזמן לתורה הקדושה. ממש, כל הזמן, כל הזמן להיות מחובר לתורה הקדושה. זה הדבר המעמיד. וכמו שאדם נורמלי בעולם הזה לא יוצא ערום כיום מוולדו, כי יש לאדם כבוד, ואדם לא יכול לצאת ערום. גם שם הנשמה לא יכולה להיכנס ולבוא ולצאת בין הצדיקים, בין הנשמות, בלי מלבושים. איזה בגדים? יש בגדים של 10 שקל, יש בגדים של 10,000 שקל. ההבדל ביניהם זה רק לשמיים. הבגדים
זה נעשה ממעשים הטובים. כל מעשה טוב שאדם עושה מכל הלב, בשמחה ובשלמות ובצנעה, זה דבר שלם. עשה חצי מצווה, חצי מלבוש. מגיע ליום כנגד, כי כל יום שאדם חי כאן, יש לו יום כנגד, הוא חי הנצח. מגיע יום כנגד, מה יפתח את המלטחה שלו, כל יום יש מלטחה של אותו יום. הוא רואה מכנסיים רק עם שרבול אחד, זה מה יש לו אותו יום. כי עשה חצי מצווה. איי, איזה בושה זאת. חצי אדם לבוש, חצי ערום. איך אדם מרגיש? יום פה קצר, 24 שעות. יום שם כמו 1,000 שנה שלנו. כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. אז שואל רבנו ארי, רגע, רגע. אז למה צריך שהשם יעשה לנו כאן 6 ימים בשבוע? יום ראשון, שני, שלישי. היה עושה לנו, הימים כאן ארוכים כמו הימים שם. כל יום 1,000 שנה. מעלה, כי יש בחינה בשמיים של יום ראשון, של 1,000 הראשון. ויש בחינה שונה לגמרי של 1,000 השני, זה יום השני. ויש בחינה שונה לגמרי של 1,000 השלישי, זה יום השלישי. בחינה זה הדרך. יש בחינה עליונה יותר של 1,000 השביעי, זה יום השביעי, יום שבת קודש. השם לא רצה שהנשמה של האדם תחסר. אז הוא עשה לאדם לטעום כל השש בחינות של החול, ואחד של השבע של הקודש, כדי שגם בחיי הנצח יהיה לו שייכות בכל הבחינות. לכן פה עשה ימים קצרים, ושם עשה ימים ארוכים. ועיקר העבודה של האדם, כל יום למלא אותו. לכן אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו שלו, הניח אותו בעולם הזה. ולכן אשרי חלקו של האדם שמנצל את הזמן בעולם הזה. גם יש עבודה, זה חשוב מאוד, אבל בערב לא ילך לישון, תפילה זה שיעור טוב. בבוקר אדם יכול לפני התפילה זה שיעור טוב אשריו. אתה נוסע באוטו בכביש, במקום להתגלגל עם חדשות, כל מיני שטויות, כך שיעור תורה. אבל לא תקפוץ מחרחם לחרחם. כך רב אחד, לחרק איתו. שהראש לא יתערבב. אני פעם הצעתי לאבא שלי דיסק, שחרחם גדול, באמת חסידה קדישה. וגדול מאוד בהלכה, בקבלה. אמרתי לו, אבא, אתה תשמע את זה? אמרו לי, לא. אמרתי לו, למה? אמרתי, אני מאוד אוהב החכם הזה, אני מכבד אותו הרבה, אבל אני לא מערבב יין. אני בראש שלי סידרתי לעצמי שמה חכם פלוני. אני לא מכניס כמה ינות, לא מערבב טעמים. זה כוח גדול. נצמד לחכם עד הסוף. ראית כמה גדול לרב ירו? נצמד לחכם, הולך איתו. בשביל זה איפה שהלך, הצליח. עשה לך רב, והסתלק מן הספק. אז למדנו היום שלושה דברים. למדנו שכנגד כל שבט, ישר לקבל את התפילות. לכל סידור יש את המעלות שלו. ויש סידורים שיש להם יותר מעלה. אבל זה לא העיקר הסידור, העיקר הלב שמתפלל. כוון ליבו לשמיים. דבר שני למדנו, מסע החיים. מסע הנשמות. מסע לתכלית. כל יום שאנחנו עוברים כאן, כמו השמש. שהיא כל היום משתחווה להשם. כל הזמן מודים ומשתחווים להשם. כל יום אדם צועד עוד צעד לכיוון התכלית. ולזכור שעיקר הסיבה שבאנו לכאן, לעמוד לפני השם בכבוד. שאדם לא יתבייש לפני מי ששלח אותו, לפני הקדוש ברוך הוא חס ושלום. כן, אשרי האדם שמנצל את הזמן. אשרי האדם שעושה לו רב, ישמת ומסתלק מהספק. ונצמד לדרך חיים, מתעלה ומתקדש. ככה שמזכה אותנו, גאולה שלמה ברחמים. אריכות ימים ושנים, שמחת חיים, עוד ברכה בעמלנו, ועוד כל הבנים והבנות שלנו, צדיקי אמת, חסידים קדושים וטהורים, עובדי השם אמיתיים, יראים ושלמים, ועוד מחופתם ושמחתם,
נכדים נהנים וצאצאים, יפים, צדיקים, קדושים ומבורכים, אמן כן יהי רצון.